ושלוש דקות. למאזיני תאגיד השידור הישראלי, כאן, בארצות הברית, ביתר האמריקות ובעולם כולו. בוקר טוב, שבת שלום ושנה טובה. פולקה ברנדוט היה רוזן מבית המלוכה השוודי. כאיש הצלב האדום נפגש עם רב הקצבים היינריך הימלר ודן עמו על שחרור אסירי מחנות בגרמניה הנאצית. כשלוש שנים לאחר קניית גרמניה, מינה אותו האום להיות מתווך ראשון מטעמו כדי להביא לסיום הסכסוך היהודי-ערבי במזרח התיכון. הצעותיו קוממו את פעילי לוחמי חירות ישראל, הארגון היהודי המחתרתי שהמשיך לפעול בירושלים גם אחרי ההכרזה על הקמת המדינה. ביום 17 בספטמבר 1948, למור, לפני 70 שנה חסר יומיים, נורה הרוזן ברנדוט בידי פעילי לחי בירושלים ונהרג. להתנגשות בו מקדישה מחלקת התעודה של רשת ב' של תאגיד השידור משדר מיוחד שכותרתו מי התנקש ברוזן. מביאים אותו לשידור מיודענו יגאל בוטון וחדווה אלמוג, ניתוב השידור בידי ליטל אטיאס, בהפקה הילד דודי, אני יצחק נוי. נצא לדרך, היא תהיה קשה, קשה, אבל נצא. דוקטור מרדכי נאור, סופר וחוקר תולדות ארץ ישראל, בוקר טוב לך, שבת שלום. בוקר טוב, שבת שלום. בוא אולי נשמע במשפטים אחדים את הסיפור מאלף עד תו, ואחר כך נתחיל לפרש אותו, כדי שהמאזינים בבית, במכונית, ידעו במה מדובר. אתה כבר אמרת, ואני רוצה טיפה להרחיב, לגבי ברנדוט, הרוזן ברנדוט היה אחיין של מלך שוודיה באותו זמן, ושייך לשושלת מאוד מיוחד במינה ששלטה בשוודיה, שולטת בשוודיה כבר 200 וכמה שנים, והיא נוצרה על ידי בכלל אציל צרפתי, לא אציל, גנרל צרפתי בשם ברנדוט, שבגלל מצוקה בבית המלוכה השוודי, שהיה מלך חולה ובלי ילדים, הם אימצו צרפתי, מינו אותו למלך בתחילת המאה ה-19, וברנדוט, הרוזן שלנו, הוא דור חמישי לברנדוט הצרפתי. במילים אחרות, הוא מקורב לנפוליאון המפורסם. כן, בהחלט, בהחלט. אחר כך הוא יצא נגדו גם, אבל זה לא שייך לעניין שלנו. בכל אופן, כמו שאתה אמרת, הוא היה פעיל שוודי בענייני הצלב האדום. לא, אני לא מעריך שהוא נחשב לאיזה מאור גדול. וב-13 במאי 1948, האום
בחר בו למתווך, מה שנקרא מדיאטור, במזרח התיכון, כדי, נאמר ככה, לצמצם או למנוע את סכנות המלחמה בין ישראל שתיוולד מחר, לבין מדינות ערב שאימו לפלוש אליהם, כפי שבאמת קרה. למעשה המלחמה כבר בעיצומה. כן, אבל אנחנו עומדים ממש ממש בפני השלב, תקרא לו השני או השלישי של המלחמה, כאשר מדינות ערב מתערבות, עד אז הם לא התערבו. עד ההכרזה על המדינה הם לא התערבו. כן, כידוע, 8 שעות אחר הקמת המדינה, הקמת המדינה הייתה ב-16:00, ב-14 במאי. יום שישי. ביום שישי, פלשו לתוך תחומה, 5 צבאות ערביים, סוריה, לבנון, עיראק, ירדן, עבר הירדן אז, ומצרים, במטרה שאנחנו לא צריכים לחזור עליה, הם רצו פשוט שהמדינה הזאת תיעלם. וברנדוט בא, הייתי אומר, להרגיע את הרוחות או משהו כזה, הוא קיבל כתב מינוי, והכתב מינוי מאוד מעניין, כי עוד בטח נשמע את זה מחברים אחרים שדברו. זה הפעם הראשונה של האום נותן בכלל כתב מינוי מסוג כזה. כן. עד אז, כמה שאני זוכר, האום לא, איך נגדיר, לא טיפל בסכסוכים במובן הכל כך, אם מותר להגיד, גלובלי. כן. בכל אופן, הכתב מינוי המעניין בו, שיש בו, כמובן, הוא צריך לדאוג להרגעת הרוחות ולשמור על האוכלוסין וכל הדברים שעושים, הוא צריך לעמוד בקשר עם גופים באזור וגופים ממשלות וגופים כדי לצמצם את הנזקים של המלחמה, ויש כאן גם פסקה שיסייע למצוא הסדר של שלום למצב העתידי של ארץ ישראל. זה בדיעבד התברר כמוקש גדול, כי אני להערכתי ברנדוט לקח לעצמו תפקיד לא רק של מתווך אלא גם של מוצא פתרון לכל בעיות המזרח התיכון, והדבר הזה עלה לו בחייו. אבל אנחנו נמשיך לדון כן, בזה כן. בכל אופן, מה שצריך להגיד שהוא הגיע למזרח התיכון בערך שבוע אחרי הקמת המדינה, הוא מיד ניגש לטפל בנושא הכי קריטי, כי הקרבות סערו בכל הגבולות, לנסות להביא להפוגה בקרבות. זה היה קשה מאוד, הוא דילג, כמו שקוראים בימינו. אוקיי, אז בוא, שאלה קצרה מאוד לפני שאני עובר למומחה הבא, ותשובה קצרה מאוד. מה הייתה המומחיות של פולקה ברנדוט בענייני המזרח התיכון, העולם הערבי וכן הלאה? כלום, שום דבר. שום דבר. שום דבר. שום דבר. אז אני רוצה לעבור ברשותך, דוקטור נאור, אני רוצה לעבור לעד השני שלנו, והוא דוקטור צבי צמרת. דוקטור צמרת, שלום לך. בוקר טוב. בוקר אור. אני רוצה להציג אותך למאזינים. במשך 28 שנים ניהל דוקטור צמרת, צבי צמרת, את יד יצחק בן צבי. היום הוא מרצה בכיר במרכז האקדמי שערי מדע ומשפט בהוד השרון, וכן במכללת הרצוג שבגוש עציון. מספריו אני רוצה להזכיר את ימי קור ההיתוך בהוצאת המכון לחקר דוד בן גוריון בשדה בוקר. והשאלה הראשונה אליך נוגעת לתוכנית שקוממה כל כך את אנשי לוחמי חירות ישראל, את הלחי, שאת ההמנון שלהם שמענו בפתיחת התוכנית. אני מדבר על תוכנית ברנדוט הראשונה. דוקטור צמרת. יצחק, מיד אפרט את התוכנית, רק אומר, היא קוממה את כולם. היו תגובות נזעמות במעריב, בידיעות אחרונות, בארץ, בדבר, היא קוממה את כולם. אנשי הלחי לקחו את זה שלב נוסף. מה הייתה התוכנית? התוכנית הייתה שינוי טוטלי מהחלטת החלוקה של כ"ט בנובמבר 1947. במילים אחרות, התוכנית לא שאושרה על ידי עצרת האום. שאושרה על ידי עצרת האום, שהייתה המשך לוועדת אונסקופ, שדנו בה כשנתיים, וכפי שאמר ידידי הטוב מוטקה, הגיע אדם שהיה בור מוחלט בנושא של המזרח התיכון, ומציע תוכנית חדשה. דבר ראשון, לא מדינה יהודית ומדינה ערבית, אלא מדינה משולבת בראשות עבדאללה, מלך עבר הירדן. רגע, אני רוצה להבין את זה. לא מדינה ערבית ולא מדינה יהודית, אבל בראשות המלך עבדאללה הראשון?
נכון מאוד. ענייני כלכלה, פיתוח, הגנה וחוץ ינועלו בידי רשות מרכזית, והרשות המרכזית היא קודם כל בראשותו של עבדאללה. עבדאללה הראשון, מלך ירדן, כן. נכון. האבא של הסבא של עבדאללה הנוכחי. הסבא הגדול, כן. שאגב, כידוע, נשלט בידי הבריטים, וכאן כבר יש רמז למניעים של התוכנית. כידוע, הרמטכ"ל של עבר הירדן עד 1956 היה בריטי. צריך כן, לפחה. זה... תן לנו אבל עוד צימוקים מהתוכנית המרתיחה הזאת. כן, כמובן. הדבר השני, ירושלים תהיה בשליטה ערבית ולא בשליטה בינלאומית. למיעוט היהודי בירושלים תוענק אוטונומיה בנושאים עירוניים, ויהיו הסדרים מיוחדים להגנת המקומות הקדושים. הדבר הבא, מאוד מהותי וקשור שוב לבריטים, הוא פסק שהנגב כולו או חלקו ייכלל בשטח הערבי. והדבר האחרון שאמנה, יש שם עוד חלקים שמלווה אותנו עד היום, שהפליטים הערביים שנמלטו או גורשו במלחמה, תינתן להם זכות השיבה. אז רגע, אני רוצה לשאול אותך, דוקטור נאו, אני לרגע חוזר אליך. אנחנו נמצאים ערב ההתנגשות בברנדוט. לא, בערך שלושה חודשים עוד קודם. התוכנית היא מסוף יוני, מסוף יוני 48. אבל היא עומדת להיות מוגשת לעצרת שצריכה להתכנס בפריז. נכון, בעוד כמה חודשים. בסוף ספטמבר, כן. מה מצב החזיתות באותו זמן? תראה, אנחנו נמצאים בהפוגה. הפוגה בקרבות שהתחילה ב-11 ביוני. אגב, זה ההישג הכי גדול שהשיג ברנדוט. בחייו הקצרים, אם מותר להגיד, במזרח התיכון. הוא היה בן 53 במותו. כן, כן. ולמעשה המצב בקרבות הוא מין סטטוס קוו, שעדיין נמצא, הייתי אומר, במינוס לישראל. כי המצב של ישראל הוא די לא טוב. אבל מה? בזמן ההפוגה הזאת, שנאסר על שני הצדדים להתחזק ולחמש את עצמם וכדומה, מוכרחים להגיד ששני הצדדים לא שמו כלום על ברנדוט, ועשו ככל יכולתם להתחזק, בעיקר הזה, אגב, הצד שלנו. אבל היהודים הרבה יותר מאורגנים. כן, כן. צבאות ערב גם היו מסוכסכים אחד עם השני. בכל אופן, שהתחדשו הקרבות בתשעה ביולי. קרבות עשרת הימים. קרבות עשרת הימים. למה עשרת הימים? כי ברנדוט והאום חתכו אותנו. ההצלחות היו כל כך גדולות של צהל כבר. שאחרי עשרה ימים האום הכריז על הפוגה השנייה לזמן בלתי מוגבל, מה שנתן לברנדוט כמובן אפשרויות לפתח את התוכניות שלו. צריכים גם לזכור שירושלים, שעד לתקופה לפני, עד להפוגה בעצם, היא מנותקת, מתחברת למרכז על ידי דרך בורמה, והמצב של ישראל משתפר בהרבה הרבה מאוד. כן, עכשיו אני חוזר אליך, צבי צמרת, לפני שנעבור לעד הבא שלנו. למיטב זיכרוני, יכול להיות שאני טועה, אבל למיטב זיכרוני, הדובדבן שבקצפת שבתוכנית ברנדוט, הוא שזמן קצר מאוד לאחר הקמת מדינת ישראל, מדינת ישראל לא תוכל לקבל עולים חדשים, אלא על פי הקצאות של ועדת אום, שאני מניח שבראשה יעמדו, אני יודע, ניגריה, ערב הסעודית, מצרים וכו'. האם אני טועה? לא, אינך טועה. ויותר מזה, ברנדוט, שקיבל החלטה כזאת מעצרת האום, ממועצת הביטחון של האום, החריף ואמר, כל צעיר לא יוכל לעלות ארצה. אבל אני רוצה להדגיש עוד פרט שחשוב מאוד להדגיש אותו כבר בשלב הזה. למרות שהתוכנית היא לכאורה תוכנית שהערבים צריכים לקבל אותה בשמחה, מדינות ערב התנגדו לתוכנית. עיקר הסיבה להתנגדות שלהם, החשש שעבר הירדן, קרי עבר הירדן עם קשריה המיוחדים עם בריטניה, תזכה פה בנתח
של ארץ ישראל. ויש איבה גדולה בין המלך פרוק לבין המלך עבדאללה. נכון. עכשיו להגיד פה עוד פרט, וגם הוא חשוב ומעניין. ממשלת ישראל, התוכנית הוגשה ב-27 ביוני, הערבים מיד שללו אותה, ממשלת ישראל דחתה את תשובתה עד 4 ביולי. אחד הצעדים החכמים, החשובים של ממשלה בראשותו של בן-גוריון. של דוד בן-גוריון. עכשיו אני מבקש להוסיף... בבקשה, דוקטור נאור. להוסיף כאן בענייני העלייה, צריך גם לזכור נקודה קשה במיוחד. אנחנו עוד נמצאים בזמן שבקפריסין יש 10,000 צעירים, צעירים זה עד גיל 45, שבגלל העמדה הזאת של ברנדוט והאום אינם יכולים להגיע לארץ, למרות שבהתחלה האנגלים מודיעים להם, השומרים שלהם כאילו, שהם יכולים לצאת. אבל לאור העמדה של האום, האנגלים באו וסגרו את המחנות. בסך הכל יש שם כ-25,000 יהודים. כן, אבל בערך 15,000 נתנו... בגיל הלחימה, כן. נתנו לצאת לנשים, ילדים, אנשים מבוגרים יותר, נשארו כ-10,000. אם תעשה חשבון, אנחנו מדברים על כוחות של כמה חטיבות של אנשים צעירים, והם נאלצו להיות שם עוד 9 חודשים במעצר כפוי. עכשיו אני חוזר אליך, דוקטור צמרת, ואני מבקש ממך בכמה משפטים, כדי לאפשר לנו לעבור לעד השלישי, לספר לנו על שני היהושע מכפר סבא. אתה מתכוון כמובן ליהושע זטלר, המפקד של לחי בירושלים, וליהושע כהן, האיש שידוע כאדם שהחזיק את לחי אחרי הרצחו של יאיר. התקופה נקראת בתולדות לחי תקופת יהושע כהן בפרדסים. אתה כתבת על זה עבודה? הרבה מעבר לזה. יהושע כהן היה ידידי הקרוב. אני ניהלתי את בית הספר התיכון בשדה בוקר בראשית שנות ה-70, וכך הכרתי גם את יהושע ודרכו גם את בן גוריון, שמיד נתייחס אליו. הפרשה המעניינת שקשורה להתנגשות בברנדוט הראה לי בשנת 1984. יהושע כהן קרא בעיתון שדני בשם דוקטור יואנס הולם, שהיה ממונה על נושא הפליטים בדנמרק, הוציא ספר בשם האוטובוסים הלבנים, ובספר הזה הוא סיפר שברנדוט שהיה אחראי על השבת הסקנדינבים, החלפה שלהם בנאצים ב-1944, אמר להחליף את כולם לבד מן היהודים. יהושע שקרא את הדברים האלה בעיתון ישראלי וידע שאני בדרך לקופנהגן, פקד עליי להיפגש עם דוקטור יואנס הולם. עשיתי את זה, אגב, ביחד עם עיתונאי ישראלי בשם אורי יערי, שהיה נשוי לביתו של מי שנילס בור, הפיזיקאי המהולל, כן. כן. הייתה לנו פגישה נפלאה בביתו של דוקטור הולם, ובין היתר הוא סיפר שהוא התעקש מאוד מול ברנדוט, ואמר לו, או את כולם או אף אחד לא. ואמר, נלך לממשלה הדנית והיא תכריע בינינו. הלכו לממשלה הדנית, והממשלה הדנית כך הכריע. חזרתי. שיכנסו גם היהודים לאוטובוסים האלה. כן. שאחד מהם אגב נמצא ברחבה ביד ושם. נכון. אפשר לראות אותו עד היום. כן. חזרתי וסיפרתי את הסיפור הזה ליהושע ליד רעייתו נחמה, שהייתה אז באחרית ימיה, ואז נחמה הגיבה, יהושע, עכשיו ברור שברנדוט היה אנטישמי, הכדורים שירית לא היו לשווא. זאת אומרת, כאן יש לנו הוכחה עקיפה, אבל ראשונה במעלה לכך שיהושע כהן היה האיש שהחזיק את השמייסר 9 מילימטר ביד ורוקן מחסנית שחיסלה את ברנדוט והרגה נכון. גם את ראש המשקיפים הצרפתי. נכון, אני רוצה פה לומר שכבר למחרת ההתנגשות איסר הראל אמר שהחשודים העיקריים הם יהושע כהן, נחמה כהן ונחמיה כהן,
אחיו של יהושע, שהם החשודים העיקריים. רגע, יהושע זטלר לא הוזכר? יהושע זטלר גם הוא הוזכר. כן, אז עכשיו אני ברשותך רוצה לעבור לעד השלישי שלנו, והוא הוא מנחם חמי כהן, בנו של יהושע כהן. חמי, בוקר טוב לך, שבת שלום. בוקר טוב. אתה לא שומע את הדברים האלה בפעם הראשונה, נכון? לא. אני רק רוצה לתקן משהו שצבי אמר. לדעתי, אמא שלי, נחמה, אמרה, הכדור היה מוצדק ולא הכדורים שירית, זה נראה לי שצבי קצת משנה את זה. טוב, משנה אתה רוצה לדייק. אז בוא אני אשאל אותך לדייק. ישירות, אחרי 70 שנה, אביך, זיכרונו לברכה, ידידו הקרוב של דוד בן גוריון, שומרו והכל, ירה בברנדוט או לא ירה בברנדוט? תשמע, בוא נגיד מה, יש את טוענים שכן, מה שהיה בבית נשאר בבית. גם כשהוא היה בחיים ובטח אחרי מותו, אני לא חושב שהתשובה חד משמעית לעניין הזה היא תועיל במשהו למדינת ישראל, ואפשר להשאיר את זה פתוח ל, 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 לכל מיני ראיות נסיבתיות. בוא נשאיר את זה ככה. חמי, אתה דואג לאינטרסים של מדינת ישראל? חיובי, כן. זאת הסיבה שאתה כל כך כועס על כל פרשת ארמון הנציב? אנחנו נגיע אליי בהמשך, אבל אני כרגע שואל אותך. כן. כן, כן. כל, אנחנו כל... נדבר על זה עוד מעט. אני, רק, אני רק רוצה, לפני שאני אשכח, וזה לא קשור לנושא, אבל אני חייב להגיד את זה, אני תושב עין הבשור במה שמכונה עוטף עזה. כן. ויש לי בקשה אל האורחים שלכם ב, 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 ברדיו ובטלוויזיה, אל תגידו אין נפגעים, אם נופל איזה קסם, אין נפגעים ולא נגרם שום נזק. תגידו אין נפגעים בגוף ולא נגרם שום נזק. כי כל פעם ששומעים את ההודעה המצמררת הזאת, צבע אדום, ורצים למקלטים או לממדים, נגרם נזק נפשי עצום. בבקשה, תגידו לא אין נפגעים בגוף ולא נגרם כל נזק. זהו. בזה גמרתי את את החלק הפטריוטי שלך. לא את החלק הפטריוטי, לא את החלק הפטריוטי, את החלק ההפך, את החלק שלא קשור לברנדוט אולי, אבל פשוט משגע אותי כל פעם מחדש, והייתי חייב להגיד את זה. בסדר גמור, אתה תגיד מה שאתה רוצה, חמי. יש המון צילומים שלך כילד בשדה בוקר, הולך עם בן גוריון ועם אבא שלך, כי אבא שלך ליווה את בן גוריון בכל בוקר בצעדות שלו בשדה בוקר, ואתה גם היית שם. אתה גדלת בשדה בוקר, מפני שאבא עבר כדי לגונן על דוד בן גוריון, שהיה לימים ידידו הקרוב. איך היה בן גוריון אליך? רק תיקון קטן, אנחנו הגענו לשדה בוקר ב-52, בן גוריון הגיע ב-53, ככה שבן גוריון, אם כבר, אז בן גוריון בא לשדה בוקר אחרי. בסדר, קיבלנו את התיקון, כן. אין בעיה. היה, תראה, מבחינתי, הוא היה איש מאוד מאוד לבבי, מאוד, אני חושב שהוא בילה איתי, לא עוד פעם, לא רוצה להחזיק סטופר, אבל בטח, אני חושב יותר עם, מהנכדים שלו שהיו בגילי שהם דן, בגילי כן, בערך. הם היו רחוקים. הוא היה מאוד לבבי, תמיד התעניין, באמת, מבחינתי, היה אדם מאוד, סך הכל, אנחנו אכלנו איתו כל יום שישי בערב. הוא עשה לך בחינות בתנך? הוא...
לדעתי, אני לא זוכר, אבל הוא תמיד התעניין במה למדנו, ובהחלט ישבנו איתו באמת כל יום שישי במשך, אני יודע כמה... תגיד לי, איך קראת לו? תראה, אני לא... אני לא קראתי לו, לא, אני לא יזמתי שיחות בכל זאת, אבל פעם באיזשהו לא זוכר עכשיו, ואמרתי בן גוריון, ואז הוא אמר לי, קראתי לו, עניתי בשם בן גוריון, הוא אמר לי, אם אתה תמשיך לקרוא לי בן גוריון, אני אקרא לך כהן, אתה תקרא לי דוד ואני אקרא לך חמי. היה מאוד בתור ילד, או בתור אפילו לא ילד, הוא נפטר שאני כבר הייתי בן חייל, אבל גם נער, מבחינה בין אישית היה איש מאוד חביב, לא איש של סמולטוק, לא של צ'פחות, לא, אבל בהחלט לא, ודאי שלא איש של צ'פחות. זה היה איש שהקים מדינה, מי שמקים מדינה נמנע לדעתי מצ'פחות, אבל מה אתה אומר, דוקטור צבי צמרת? כל מערך היחסים המוזר הזה בין יהושע כהן, שהיה איש לחי, קודם כל אני רוצה לקבל את התיקון של חמי. התיקון שאמר, הדברים שאמרתי היו הכדורים שירו, לא היו לשווא. אכן נכון. לגבי היחסים בין בן גוריון ובין יהושע כהן, הדבר המדהים בין היתר הוא מכתב שהוא כתב לגאולה כהן ב-1962, ששם הוא אומר, אקרא שורה אחת, דרכו של יהושע כהן, קצין בצבא הגנה לישראל וחבר שדה בוקר, היא לפי הכרתי העמוקה דרך הגאולה האמיתית. בדרך זו האמנתי מימי נעורי עד היום, דרך זו הביאתנו עד הלום, והיא הדרך שתוביל אותנו למחוז חפצנו ההיסטורי. עכשיו, מידע אישי ומחוויות אישיות, היחסים ביניהם היו מדהימים. יהושע חזר ואמר לי, אף פעם לא התכופפתי בפני בן גוריון, היינו שני סלעים שכל אחד העריך את השני. והייתה הערכה מאוד מאוד עמוקה ביניהם. לדעתי הערכה הזאת נמשכה גם אחרי שבן גוריון ידע על המעורבות של יהושע בנושא. אבל דוקטור צמרת, אני חייב לשאול אותך. אמר לנו דוקטור נאור כרגע, שדוד בן גוריון מהר מאוד קיבל מידע מאיסר הראל שעמד בראש שירותי המודיעין. אתה סיפרת, דוקטור נאור חזר על זה, הזכיר, לא משנה. מהר מאוד הוא ידע שיהושע כהן היה קרוב לוודאי האיש שהחזיק, בוא נגיד בעדינות, החזיק את התת מקלע ביד מול החלון של פולקה ברנדוט. והנה הוא מקבל אותו... את אותו אדם הוא מקבל אותו כשומרו האישי? אני לא מבין, איפה כאן ההיגיון? אני יכול להתערב, אני רק רגע רוצה להתערב, אני יכול להתערב רגע. ודאי ודאי, חמי, דבר. תראה, איסר הראל הגיש למחרת באמת רשימה, כמו שצבי אמר, של ארבעה אנשים, שכללו את דוד שלי, את אמא שלי, את אבא שלי, את יהושע זטלר. עכשיו, בדוד שלי, שעל שמו אני קרוי, היה חייל בצהל. הוא לא היה, זה היה שם, לא, הוא היה אז חייל, הוא נפל חודש אחר כך. זה לא רציני בכלל. מתחקירים שהיו, דיברו על ארבעה גברים. אז אמא שלי שמה לא בעניין בטוח. זאת אומרת, לייחס למסמך הזה, שלפחות שניים ממנו, זה ברור לכל דבר
ועניין שהם לא היו שם, אז אפשר בפירוש לחשוב שבן אדם אמר, המסמך לא רציני, כל השמות לא רציניים, ואני בהחלט... בסדר גמור, בסדר, שמענו אותך. דוקטור מרדכי נאור, מה דעתך? קודם כל, אני מציע, אני מקווה שחמי יקבל את זה, נוסחה לגבי יהושע כהן. יהושע כהן היה בחוליה שהשתתפה בעיריות. בהתנגשות בפולקנות. כן, בחייו של ברנדוט, ובטעות גם נהרג הצרפתי. עכשיו, קודם כל... הקולונל הצרפתי שהיה ראש משקיפי האום. נכון. אני רוצה להזכיר, חמי בטח זוכר, אני הייתי אחד הראשונים, נדמה לי, אני לא בטוח שהראשון, שריין אותו בתור ילד בשדה בוקר, וקראתי לה כתבה בעיתון במחנה נחל, בשם ילד המדבר, זה היה ב-1959, והעניין הזה של הרשימה וכל הדברים האלה, אני לקראת השידור הזה הלכתי לקרוא, קראתי את יומני בן גוריון, מהימים האלה, מ-17, 18 ו-19 בספטמבר 1948, אז קודם כל מעניין המעורבות שלו, הוא עבד בזה שעות רבות, גם במברקים וגם במכתבים וגם בטלפונים, לגבי כל האנשים המעורבים, כולל ישראל שכבר הוזכר, הוא דיבר עם משה דיין בירושלים, משה דיין היה מפקד ירושלים. דוב יוסף, המפקד של, איך קראו לזה? המושל. המושל של ירושלים. הגיע אליו באותו ערב לדווח לו מה קרה. זאת אומרת, בן גוריון כאן היה מעורב ממש בכל פרט ופרט, ואחד הדברים המעניינים שבאיזשהו שלב בלילה מגיע אליו ישראל והוא אומר לו, דיברתי עם האנשים הכי גבוהים באצל, הם לא בעניין הזה. ואז התחילו לאסור את אנשי הלכי, גם בירושלים ניסו, כן, לא תמיד הצליחו. רגע, רגע, בואו נסביר למאזינים, ירושלים היא לא חלק ממדינת ישראל. לא, היא כן חלק, אבל לא על פי הקהילה הבינלאומית. נכון, נכון, אבל ירושלים העברית הייתה בפירוש חלק, תראה, צריכים לזכור שהיו שם 80-85 אלף יהודים, אגב, רבים בהפוגה, למעשה, איך נגדיר את זה? נפרדים מירושלים, כי היה קשה שם מדי. בואו נגיד את האמת, בורחים, נו, ערקו. ערקו מירושלים. ערקו מירושלים כ-15 אלף. אחד מכל חמישה. כן, 15-18 אלף, משהו כזה. לויצה כותב על זה, כן. בכל אופן, עושים פעולות גדולות בירושלים, ולא רק בירושלים, סוגרים את עיתון הלכי, ששמו היה מברק, שפועל מדצמבר 47, ויש כאן, מבחינת בן גוריון, וזה כמובן מעניין לקשר את זה לדברים שאמרת על יהושע כהן, בן גוריון נחוש בדעתו לפתור ברגע הזה את הבעיה של הפרישה בירושלים של אצל, של לכי וגם של אצל, ובמובן הזה ליישר את המצב בהשוואה למדינת ישראל, איך אומרים, הוותיקה, בת כמה? 4 חודשים. 4 חודשים, אבל במקביל בן גוריון מודיע לקהילה הבינלאומית, מה אתם רוצים ממני? אין לי מודיעין בירושלים כי היא לא חלק ממדינת ישראל, ובן גוריון דובר לא אמת כלשונו. בוא נגיד עמדה טקטית, אגב העולם נרעש לגמרי, והפחד בישראל של אז היה שהתוכניות של ברנדוט, שבינתיים ודאי צביקה יספר על התוכנית השנייה, שברנדוט עצמה נדמה לי ראה רק את הטיוטה שלה, התוכניות האלה הרעות כל כך לישראל יהפכו לצוואה של האום, בגלל שהוא שליח האום והוא כבר איננו. כן, אז דוקטור צמר, דבר. הייתה אמורה להיות עצרת אום בפריז בספטמבר 1948, ב-21, 4 ימים אחרי ההתנגשות, ובאנגליה בעיקר, אבל גם מחלקת המדינה האמריקאית, וגם לחצים של יהודים מישראל, ובראשם פרופסור מגנס, ניסו ליצור... יהודה מגנס, הנשיא של האוניברסיטה העברית בירושלים. נכון מאוד, שמיד אולי אם תרצה אפרט עליו, כי כבר אומר, היו יחסים בינו ובין ברנדוט, ואחד הדברים שהייתה תכתובת ביניהם, ואחד הדברים שהם כתבו הדדית אחד לשני, עד כמה הם הושפעו אחד מן השני. כן, צריך אולי לציין ש...
שיהודה מגנס הגיע עד לארצות הברית בטיסה אפילו כדי לשכנע את מזכיר המדינה האמריקני ג'ורג' מרשל להתנגד לתוכנית החלוקה של העצרת ולהקמת מדינה יהודית. נכון מאוד. והוא עשה את זה מתוך כך שהוא האמין שהוא מציל את הקהילה היהודית בארץ ישראל. צריך להוסיף את זה. נכון, ושליחו באום כבר במרס 1948 הודיע שמחלקת המדינה, למעשה שהמדינה שוללת את תוכנית החלוקה של כפתת בנובמבר ומציעה נאמנות על ארץ ישראל, אלא שלמחרת טרומן הודיע שההודעה הזאת של נציגו באום לא הייתה על דעתו. כן. הוא הודיע כך כיוון שהוא עמד לבחירות בנובמבר באותה השנה. את צבי צמרת, היה קשר בין דוד בן גוריון לבין ברנדוט, קשר פיזי? הם בכלל נפגשו אי פעם? תראה, לדעתי לא. היו קשרים בעיקר עם שרת. היו שורה של מפגשים עם שרת, שאגב כתב עליו דברים מאוד שליליים. אני לא חושב שהייתה פגישה אישית ביניהם. מה אתה חושב, דוקטור נאור? לא, היה. תראה, יש לי כאן עדות, יומן בן גוריון, 3 ביוני 1948. זה יום אגב נוראי, כי כמעט קרה בו האסון הכי גדול מכל האסונות. כמעט בן גוריון נהרג בהפצצה מצרית, בגבעה ברמת גן. ממש נפלו פצצות על הבניין. ומה הוא כותב על זה ביומן המלחמה שלו? זוהי ההפצצה השלישית. לאחר ביקורו של ברנדוט אצלי. אתה מצטט את בן גוריון עכשיו. את היומן, 3 ביוני. דבר. הנעשית בסביבות המטה, ההפצצה. ההפצצה היום אינה מניחה ספק שהם יודעים איכן אנו יושבים. ספק אם נוכל להישאר בסביבה הזו. במילים אחרות, או שברנדוט או שמישהו בחברה שלו יכול להיות שמודיע למישהו בצבא המצרי, היי. אני לא, אין לי קשרים איתם, אבל זה האשמה. אין לך קשרים איתם. לא, זאת האשמה נוראית. אבל היא עולה מתוך הדברים של בן גוריון. ודאי. הוא אומר לאחר ביקורו של ברנדוט אצלי. זאת אומרת שברנדוט הגיע כמה פעמים לגבעה, אותו מתחם ברמת גן שהוחרם מהתושבים, והמטכ"ל ומשרד הביטחון העוברי מתמקם בו, ובן גוריון לו בעצמו אומר שאולי אנחנו נעבור מכאן, כי זה מקום מסוכן. אגב, למה עברו לשם? כי זה עורף, זה לא תל אביב, כן? בכל אופן, בעיקר את הקשרים עם ברנדוט ניהל שרתו, קשרת, שר החוץ, יש תמונות שלהם, אבל שאגב, לא מגיע אפילו לכתפיו של פולקה ברנדוט, הוא היה כל כך גבוה. אתה מדבר על הגובה. על הגובה, כן. רק על הגובה הפיזי, לא יותר. כן. יש לי כאן עיתון מירושלים. הוא היה מאוד גבוה, ברנדוט. יש לי עיתון מירושלים מיולי. ניגודים, דבר ירושלים, עיתון ירושלמי של העיתון דבר, שלוחה. ניגודים חריפים בפגישת שרתוק ברנדוט. זאת אומרת, אנחנו מאוד לא הסתדרנו איתו. כמו שאמר צביקה, בהתחלה קצת שיחקו על הזמן. שיחקו על הזמן, אבל היה ברור זה בכלל בלתי אפשרי לקבל את התוכניות שלו. אז רגע, אני רוצה לחזור אליך, דוקטור צמרת. נאמר על פולקה ברנדוט שהיה איש מאוד גאה, והיה מאוד גבוה גם פיזית, כמו כל השוודים, רוב השוודים, אבל חייבים לומר עוד כמה דברים על פולקה ברנדוט. האם אתה חושב, על הכל לא נספיק לדבר, שהוא הייתה בו נעימה של אנטישמיות? אני משוכנע בזה, גם על פי הדברים ששמעתי מדוקטור הולם, שאמר את זה לי ישירות. אתה מדבר כאן על התקופה שהוא נציג הצלב האדום, ובין היתר נושא ונותן גם עם היינריך הימלר, אחד הטבחים הגדולים של שואת יהודי אירופה. נכון מאוד. נכון מאוד. אני משוכנע בזה, כי דוקטור הולם נתן לי גם את ספרו האוטובוסים הלבנים, ובתוך הספר הוא מדגיש את זה וכו'. כן. זה סיפור שובר לב, זה לא אוקיי, עכשיו יש לו סגן לפולקה ברנדוט, והסגן הוא דוקטור רלף בנץ',
שהוא ליהו שחור, הוא קושי, ויש עליו סיפור מאוד מוזר, שאולי נספיק לדבר עליו, כי יש כל כך הרבה על מה לדבר, והזמן, השעון הורג אותנו. אבל דוקטור בנץ' נתפס כאדם הרבה יותר מתון, הרבה יותר חכם מפולקה ברנדוט, בעניין צד היהודים במלחמה. מה אתה חושב, דוקטור צמרת? אני חושב שהוא היה יותר מתון, וללא ספק היה הרבה יותר חכם, ויש טוענים שהתוכנית השנייה של ברנדוט, שיש בה שינויים גדולים יחסית לתוכנית הראשונה, הייתה במידה רבה מעשה ידיו של רלף בנץ'. אז ספר לנו על השינויים. א', חוזרים למדינה יהודית ומדינה ערבית. ב', חוזרים לירושלים בינלאומית. אלה שני שינויים גדולים מאוד. אגב, רלף בנץ' הוא גם זה שמנהל אחר כך את הסכמי שביתות הנשק בין ישראל ובין הערבים, והוא זוכה בפרס נובל על הסיפור הזה. אבל זה אותו רלף בנץ' שלא לא מוכן לוותר על זכות השיבה. נכון, ואותו רלף בנץ' שבמידה רבה גם מייסד את אונרה. כן, עם המעמד המיוחד שעכשיו ארצה לבית. אני רוצה לחזור אליך, חמי כהן. אתה עדיין איתנו, אני מקווה. אנחנו מגיעים לימינו אלה, וכמו שאמרתי, לא נספיק לדבר על הכל. אבל חמי, אני רוצה לקפוץ לימינו אלה ולתפיסת עולמך ששאובה במידה רבה מאוד מאביך, זיכרונו לברכה. ואני רוצה לדבר על עניין ארמון הנציב. מה מרגיז אותך שם? תראה, בנושא ברנדוט, ברנדוט תכנן להיות, כפי שידוע, שליט ירושלים, והוא היה אמור לשבת בארמון הנציב, המקום שבו ישבו הנציבים הבריטים לדורותיהם, והיום יושב שם האום. והיום יושב שם האום. עכשיו, הבריטים שעזבו את הארץ נתנו את הקטע הזה שהיה אדמת מדינה לכל דבר ועניין, נתנו את זה לצלב האדום. הצלב האדום נתן את זה לאום, והאום ישב שם כאחראי על פיקוח על שביתת הנשק בין ירדן לישראל. מלחמת ששת הימים התחילה כשהירדנים הפגיזו, ככה התחילה מלחמת ששת הימים עם ירדן. הירדנים הפגיזו את ארמון הנציב, האום ברח, הירדנים כבשו את הארמון, והתקפת נגד באנו מרדכי, וסילקנו אותם משם, כן, החטיבה ירושלים. מרדכי, כן, נאור יודע בדיוק הרבה יותר טוב מני את הפרטים. בוודאי. סילקנו אותם בכפרים התנופה, כבר המשכנו הלאה. אחרי זה היה ויכוח, האום דרש, עוד פעם, והכל דברים שמרדכי נאור יודע יותר במדויק, אבל אני מספר את האום דרש לחזור, דרישה די תקיפה, נערכו על זה ישיבות בממשלה, והוחלט ברוב, לא יודע עכשיו אם דחו קולו, לענות לבקשה שלהם ולהחזיר אותם. הם לא מוכנים לחתום איתנו על שום חוזה, כי כל חתימת חוזה מדינת ישראל, מבחינתם זה הכרה בריבונות שלנו בירושלים. הם, ולכן הם יושבים שם. לא מדבר על זה שהם לא משלמים מיסים, הם לא מוכנים לחתום איתנו על חוזה, כי זה ביניהם הכרה בריבונות שלנו. אז מה אתה דורש מהם? אני דורש מהם. או שיחתמו אותנו על חוזה שמסדיר את הישיבה שלהם שם. מינימום. ואם לא, שעופו משם. לא יכול להיות שהם ישבו שם. אנחנו נסכים לזה שהם ישבו שם. אין להם מה לחפש שם. אין להם מה לחפש שם. שביתת הנשק כבר עברה לפני והם עדיין יושבים שם. עכשיו, אני יושב שם כבר 5 שבועות. אנחנו יודעים. ומחתים על עצומה למה שאני קורא שיחתמו או שילכו, ומאזיניך מוזמנים להיכנס באינטרנט לאתר עצומה ארמון הנציב, לקרוא שם את הסיפור יותר בפרוטרוט ויותר מדויק,
ואם זה אם זה נראה להם נכון גם לחתום. חמי, אני מניח שבעקבות המשדר הזה גם לך יש הרבה מאזינים והם יגיעו אליך, אז תוכל לבקש מהם לחתום ותמשיך במאבק שלך. מה אני אגיד לך? יצחק, אני רוצה משהו להוסיף בעניין הזה. רגע, אבל אני אגיד מיד. אוקיי, תוסיף דוקטור נאור. במידה מסוימת לגבי ארמון הנציב אנחנו אשמים, אשמים אולי במרכאות. כאשר נהרג הרוזן ברנדוט היה פאניקה מוחלטת בין משקיפי האום ובכלל בין כל הזרועות האלה שטיפלו כאן, והם החליטו לעזוב את ארמון הנציב, ממש לנטוש אותו. ואז ממשלת ישראל ביקשה מהם לא לעשות את זה, כי ישראל לא רצתה להיראות המעמד הבינלאומי, כן, המעמד הבינלאומי וכדומה, ולכן הם נשארו שם. בין השאר זה הביא את חמי לעשות מה שהוא עושה. כן, חשוב לציין זה. חמי, אני חוזר אליך. אנחנו לצערי הגדול מתקרבים לשלב הסיום, והייתי רוצה לשאול אותך מה היית מבקש שהמאזינים מאזינים לך כעת, כרגע אנחנו בשידור חי, שידור ישיר, ילמדו מהשידור הזה. אני חושב שאין מדינת ישראל ללא ירושלים, ומי שינסה לקרוא את ירושלים ישראל דרכו לא תצלח. כך בפשטות. כן. תודה רבה לך, מנחם חמי כהן, בנו של יהושע כהן, זיכרונו לברכה. אני חוזר אליך, דוקטור צבי צמרת. למעשה, אנחנו שומעים כאן את חמי, שהוא הד מדויק של עמדתו של דוד בן גוריון בעניין ירושלים. נכון מאוד. הלא כן. נכון מאוד, אני רק אוסיף פרטים אקטואליים. האום לא רק יושב בירושלים בלי לחתום איתנו חוזה ובלי לשלם ארנונה כמו שמחנות צהל משלמים, אלא גם מתפשט בתוך ארמון הנציב ובונה שם. אני מאוד תומך בעמדה של חמי. אני מבין את זה. ומה היית מבקש שהמאזינים ילמדו מהשידור הזה? תראה, כמה דברים. ראשית, שתיווך בינלאומי לא יפתור את בעיותיה של ארץ ישראל. קל וחומר תיווך על ידי בורים. אנחנו תלויים מדי בסרבנות הערבית, שסרבה אפילו לתוכנית ברנדוט הראשונה, אפילו ל-6,000 קילומטר מרובע שהוצע בתוכנית הזאת, בעצם הקבלה לתוכנית פיל. אז בוא רגע נעצור. בוא נעצור למען המאזינים. כשדוקטור צמרת מדבר על 6,000 קילומטר מרובע, זוהי ההקצאה של העצרת הכללית בכפתת בנובמבר. לא, 15,000. לא, 15,000. אוקיי. שטחה של מדינת ישראל היום הוא 28,000 קילומטר, בלי להיכנס לפולמיקה פוליטית. השטח שהיא שולטת בו כרגע, כיום, הוא 28,000 קילומטר מרובע. זה שטח המנדט ורמת הגולן. ומה הם אותם 6,000 שדיברת עליהם? גבולות הקו הירוק היו בערך 21,500. קצת פחות, כן. כן. טוב, בסדר. אתה יכול להמשיך, דוקטור צמרת. הדבר השני, שהזכרתי אותו רק ברמז, הוא שווה תוכנית מיוחדת, הסיפור של מגנס. כי גם בימים הקשים ביותר של אז וגם בימים הקשים שלנו היום, מה אומר? מהרסייך ומחריבייך ממך יצאו. ובהרבה מאוד מובנים, את זה לא הזכרתי, בנץ' שהיה קשור לוועדת אונסקופ שמע את מגנס כבר בוועדת אונסקופ והוליך את זה הלאה, כפי שאמרתי, יחד עם הבריטים ויחד עם האמריקאים. יש כאן דבר מאוד מוזר, מפני שבוא נצא מתוך הנחה שברנדוט הושפע בין היתר על ידי יהודה מגנס, אבל יהודה מגנס בתורו הושפע על ידי חנה ארנט, הלא כן? נכון מאוד. מ-1946 יש מערכת יחסים מאוד אדוקה ביניהם. אגב, כשמגנס מגיע לארצות הברית באפריל 1948, מיד פגישות עם חנה ארנט. חנה ארנט, אחרי מותו של מגנס, בארצות נפטר, הברית זמן קצר אחרי זה. נפטר באוקטובר, אז כן. היא אומרת עליו
שהוא היה המצפון היהודי, לא פחות ולא יותר. כן. הדבר השלישי שאני חושב שלמדנו מהתוכנית זה עוד פן על בן גוריון, שכפי שאמרתי, גם אני זכיתי מעט להכיר אותו, ועוד יותר בזכותו של יהושע כהן, ואנחנו חייבים לו ללא סוף לבן גוריון, שידע לנווט את הספינה באופן מופלא בימים בלתי אפשריים. כן. אני רוצה להזכיר פה פרט קטן שלא הזכרנו, פרשת התוכנית הראשונה של ברנדוט הייתה כמה ימים אחרי פרשת אלטלנה. במילים אחרות, בן גוריון צריך עם הכל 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 להתמודד בתקופה כל לא כך קצרה, והוא עושה זאת בצורה שמה אומר, אינני מכיר איזשהו מנהיג שיכול לנהוג כך. אוקיי, אנחנו מודים לך מאוד, דוקטור צבי צמרת, בשלב זה נשחרר אותך. תגובתך, דוקטור מרדכי נאור, אתה האחרון על הרכס. כן, מה שאמר צביקה זה נכון לגמרי, כי יש לנו כאן עדות או מצב של משבר נורא של מדינת ישראל בת ארבעת החודשים. המשבר הוא גם כלפי פנים וגם כלפי חוץ, ושאתה רואה איך בן גוריון, אני מדבר עכשיו אחרי רצח ברנדוט, ושאתה רואה איך בן גוריון התנהג גם לגבי פירוק אצ"ל ולח"י, וגם לגבי שלמות המדינה, וגם לגבי היחסים הבינלאומיים, אז אתה עומד נדהם איך, וכבר בחודשים הקודמים, והוא ידע בדיוק מי זה ברנדוט, אבל הוא ראה את כל הדברים בתמונה כוללת, ועובדה שהספינה הישראלית הקטנה בים הנוראי ובסוער הזה הצליחה לצלוח גם את העסק הזה, בלי שקיבלנו, אם מותר להגיד ככה, עונש מהאום. כן. כי האום בוועידת, בעצרת בפריז... הייתה סכנה גדולה שם. כן, סכנה גדולה, אני לא יודע, אפילו שיבטלו את המדינה, איזה מין דבר נורא כזה. כן. כי... עכשיו, מה היית מבקש, דוקטור נאור, שהמאזינים ילמדו? ממש בשני משפטים קצרצרים. תראה, הייתי חושב שעצם הלימוד של החומר הזה, של המקרה הזה, מעיד הרבה מאוד על מדינת ישראל בשנה הראשונה שלה, וכמה שנדע על זה יותר, זה יותר טוב. תודה רבה גם לך, דוקטור מרדכי נאור, ההיסטוריון הקבוע של סדרת המשדרים שלנו. עד כאן להפעם, מאזינות ומאזינים, עד כאן לעכשיו. איש מעולם לא טען שמדינת ישראל הוקמה בידי מלאכי שרת. אבל היא קמה והייתה, לעובדה, חיה נושמת ובועטת. תודה למשתתפי המשדר על בקיאותם וזיכרונותיהם שחלקו עמנו. מי התנקש ברוזן? הביאו לשידור יגאל בוטון וחדווה אלמוג. הפיקה הילד דודי. ניתוב השידור היה בידי ליטל אטיאס, אני יצחק נוי. עמכם גם בשעת השידור הקרובה, ובה נתמקד בעיתוני העולם השבוע. היו עמנו לעוד שעה של עניין וידע.